בעל אולם האירועים הזה כבר לא התעסק שוב עם המשטרה. הבן אדם פה היה כבר בשימוע אצלנו בתחנה, אוקיי? אסור לו לנהל ככה את האירוע, אין מה לעשות, קח מנה תעודת זהות. שוטרי תחנת נתיבות ממרחב נגב הגיעו לחוות דוד במושב שובה כבר 4 פעמים כדי לעצור אירוע המוני שנעשה שם בניגוד להנחיות. בכל פעם מחדש בעל האולם נכנס ב5,000 שקלים, אבל כשגם זה לא עזר, החליטו במחוז הדרומי של המשטרה להפעיל נשק חדש ותקדימי, הגשת כתב אישום. יום ראשון הוא יגיע ב9 בבוקר למפקד תחנה, אתה מגיע לשימוע אצלו. אם אתה עושה אירוע ואתה באותו אירוע מקבל עשרות או מאות אלפי שקלים, אז שווה לך לקיים אירוע. אבל אם בסופו של דבר מתקיים כנגדך הליך פלילי, אז אתה כבר תשקול יותר מפעם או פעמיים האם שווה לך לקיים את האירועים האלה. היום בפעם הראשונה מאז פרצה הקורונה לחיינו, הגישה המשטרה ומערך רישוי העסקים כתב אישום נגד בעל האולם בגין הפעלת עסק ללא רישיון. המשמעות, אישום פלילי, קנס של עשרות אלפי שקלים, ובמקרים מסוימים אפילו מאסר בפועל נגד עברייני הקורונה, עונש מרתיע הרבה יותר מקנס בסך 5,000 שקלים. בעצם דובר בכלי נוסף, כלי חדש, שבו בעצם הכלי הזה לקחנו אותו והצלחנו לתקוף עסק שפעם אחר פעם ניתנו לו קנסות וההרתעה לא עבדה. להבדיל, השיטה הזו נוסתה בהצלחה בשנים האחרונות נגד ארגוני פשיעה, במקרים שבהם למשטרה לא היו מספיק ראיות על עבירות האלימות והרצח, הם טיפלו בעבירות הכלכליות והצליחו למוטט ארגונים עברייניים רבים. משטרה בסופו של דבר, כמו בלחימה בפשיעה, גם בנגיף הקורונה, יש סל של כלים ואמצעים. תקפנו גם באמצעות כלי הרישוי עסקים, או השתמשנו בו כנגד אותם מבצעים, במקומות שההרתעה לא מספקת באמצעות דוחות מנהליים. המשטרה תוכל להפעיל את אמצעי הענישה הזה גם נגד אזרחים פרטיים שמקיימים חתונה המונית בחצר, ולא רק נגד בעלי עסקים. אז אם הכנסת לא מגדילה את הכנסות ומתמהמת בהחלטה, המשטרה מוצאת פתרון, לפחות נגד עבריינים סדרתיים.